ואם תבנה לי בית, בית שלישי, שמור אותו אצלנו, שמור אותו אצלי. ואם תביא משיח, ואם תביא שלום, גם כי אלך בגיא צל מוות לבדי, לא ירא לא אפחד, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני, ולא אהיה יותר ירא, כי שומר עליי. עוד לא עבדה תקוותנו להיות חופשי בארצנו. שמע ישראל, כולנו עם אחד. עוד לא עבדה תקוותנו להיות כוח לשאת את כל הזוועה הזאת. ואז אני אומרת, יש לי מדינה, יש לי צבא, יש לי חברים נפלאים, יש פה מתנדבים שעושים עבודת קודש אחד למען השני. פתאום גילינו שיש לנו כוחות טובים ונהדרים, ומעל לכל המריבות והוויכוחים. מזה אני שואבת את הכוח, מהאנשים הנפלאים שעוזרים, ואני חושבת שמאוד מאוד חשוב בימים האלה לעזור לאחרים, לאנשים בודדים, לאנשים שיושבים באבל, ואין מי שבא ולשבת איתם יחד, ולהאמין שאנחנו לא בשואה, שיש לנו צבא, יש לנו מדינה, ואנחנו עם. בארצנו שמע ישראל, כולנו עם אחד. אי אפשר לתאר במילים את הזוועות, הנפש פצועה, רק רצינו לרקוד, לא רוצים עוד לראות אמהות שבוכות. מה כבר ביקשנו? בשקט לחיות, אין לנו ארץ אחרת. חשוב לי להעביר מסר לנוער שלנו. אני חושבת שאתם חייבים להיות מאוחדים. אנחנו צריכים להיות כולנו ואתם יחד, להיות שותפים בכל דבר. זאת הארץ היחידה שיש לנו, ואנחנו צריכים לשמור עליה. היא חשובה לנו. פעם לא הייתה לנו מולדת, היום יש לנו מולדת נהדרת. עם חיילים, עם צבא נפלא, ואנחנו חייבים להיות ביחד ולהיות שותפים בטוב וברע, בשמחה ובעצב. אם האדמה פה בוערת, אז די לפילוג, די לשנאה, מסתכלים עלינו, מנצלים את החולשה, זה הזמן לאהוב, להפיץ את התקווה, להרים את הראש, לחייך חזרה, כי כולנו אחים לא רק במלחמה, עם ישראל זה אותה משפחה, אנחנו ננצח, אין פה ספקות, בהיסטוריה ניצחנו בכל הקרבות, כל השונאים יאללה ביי, עם ישראל חי. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי